אז מה קורה חברים? כאן גימון הבא, עוד סרטון, והיום אנחנו הולכים לשחק פופי פלייטיים צ'פטר 1, אבל ספידרן מעלה. אתה מוכן אריאל? עוד פעם אריאל איתי כי אני לא הכי טוב בספידרן הזה. יאללה. אריאל, אני כבר יודע את המשחק בעל פה. ירוק ורוד צהוב אדום. כן אריאל, יש לך רשות לדבר. ורוד. הנה ורוד והנה. נראה לי זה היה ירוק ורוד צהוב אדום. נעשה ירוק. וואי. אתה יודע שאני מרגיש יותר מהר מהרגיל כאן? ירוק ורוד. אני אמרתי את זה. ירוק ורוד צהוב אדום. ירוק ורוד צהוב אדום. ירוק. ירוק ורוד. ורוד. וואי, זה קשה לך בין הזה. זה נראה קל, זה קשה. ורוד. אדום. צהוב. אדום. ליי. אדום. אמרתי לך בדלת. יד. אומר יש שם יד. סקיפ. כי זה לא מעניין אותי. מעניין אותי רק המשחק. יד כחולה. כבר. אריאל, אתה יודע שאני מרגיש כאילו אני עושה כאן ספידרן של פופי פלייטיים 1? וואי, זה החלק הכי קריטי. זה לא קריפי כי אני בלי קול, אז זה לא יהיה מפחיד, רק אריאל, אתה יודע מה הולך לקרות לך שם? אני הולך לעשות את הספידרן. כן, אריאל יעשה את זה שוב, כמו שהוא איבד את חייו פעם שעברה. הוא איבד הכרח שזה לא באמת. זה סתם בגלל כל כך מוצרח. נראה לי הם שמעו את זה. כולם שמעו את זה, אריאל. עומר זוכר את הקובייה הצהובה. כן. יד של אגי וואגי, אורגונלי. כן. זה הביא אותי. אותי זה הביא רק בפעם ראשונה, אני כבר אגיד את זה כי אני ראיתי גם סרטון. אחי, אתה קולט שזה נראה לי סרטון ראשון שלא נצטרך לעצור אותו באמצע בגלל שאין... ואריאל, אם אתה תהיה גרוע כמו שאתה יכול להיות בספידרנים, אני ארתח אותך. בינק בארוכה. אתה יודע שאתה לא עשית ספידרן אחד בסרטון. כן, בסרטון, לא עשיתי את זה בלי סרטון. הרבה. אבל עדיין בסרטונים. אני אעשה את זה. עומר, שכחת שמחליפים האדום הפעם פה. אני יודע שמחליפים מקומות, אבל הלכתי כאן כי אולי יהיה במקום. הצהוב חסר. צהוב תמיד הכי מסובך. מה קורה אם אני בוחר לא להיכנס לכאן? אתה לא יכול כי אתה חייב גם את היד האדומה. הנה צהוב. מצאתי. זה החתול הצהוב. ראיתי משהו זה. החופשה הזאת נראה לי מפריעה. הנה. הרגע ראיתי. הנה. לא היית צריך ללכת משם. עכשיו עולים למעלה.
אריאל כבר אתה יכול. להיות מוכן. כן, להיות מוכן לה. זה שאתה לא טוב בספידרן. בורצ'יק אני היחיד שעשיתי בסרטונים ספידרנים. אז 6. אומייגאד, מה זה לוקח? את היד האדומה. אני כבר יודע שזה ייפול כאן. הנה הוא בתינוק. איפה זה? מצוין! אריאל, את תשכח, זה עדיין לא, זה כמה דקות לפני. זוכר את החלק המעצבן עם החשמל? למעלה? אני לא יודע לאן במדרגות, מי שלא יודע. אוי, לא, אני לא אוהב את החלק הזה. אני מתה על החלק הזה. אתה יודע אותו? הצלחתי. תתכונן אריאל. עד עכשיו? כאילו עכשיו זה שלב אחרון. לפני הגיווגי. אתם יודעים בכלל למה אני עושה את זה עוד חלק? כי הגיווגי זה דמות אהובה עליי בכל פרופיל פלייר. גם עליי. יותר מקפנק החתול המרושע שרוצה לרצוח כל דבר. אבל דרך אגב גם התחלנו את זה. מה התחלנו? ואם אתם זוכרים, פה היה את החלק. אריאל לא צילמנו רק את המרדף. נכון. אריאל, יש לך זיכרון משהו, לא משהו. צודק. בזה אני לא כל. שיט! אני לא טוב בזה. אני צריך לקחת תנופה ואז לקפוץ. אני אסביר איך אני אסביר. מה, בוא נעשה להם את החלק שלהם של מאמי לונגלג. לא, אריאל, מאמי לונגלג אי אפשר. אתה זוכר מה קרה לנו עם הארנב? כמה זמן לקח לך? זה ארנב. ארנב הצבעים? לא, אני אוהב את החלק הזה. אתה גרוע בו, אבל... עובדה שאתה לא רצית. יש, הצלחתי. איך אינדגם עשה את זה? אריאל? פה פעם. תן כבר לי מפה. אז חברים, יאללה, בואו נמשיך. תכין יותר מהר, יאללה, אריאל. מכאן אתה יודע מה לעשות. It's my turn. יאללה. הכל זה אני לא אוהב את הדלת הזאת שם. אתה גם לא תאהב. אריאל, קח את חתולי החתול. שהולך להגיע לך. הוא שם. הנה, הכביסה טובה. למה הוא תראה לראות מה קורה פה. כבר לא. הנה הוא. הנה הוא. רק עכשיו? בא לי לראות מה קורה מאחורי הקלעים. אריאל על החתולים מולי הגיע. הוא עכשיו במבחן האחרון של הבדיקה. אני לא יכול להכניס לשם יד. אתה יכול. אבל לא כאן. תדמת לו. הנה חתולי שם. אבל אריאל, תקשיב, אוקיי? הנה חתולי. אריאל, אתה רוצה שאני אזכיר לך מה אתה צריך לעשות או שאתה זוכר? אתה צריך להזכיר לי 100%. זוכרים את זה ששכחתי לפנות. כן, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע מה זה פופי. אריאל, קח את זה. זה איתך. עכשיו שים זה. איקס. יאללה, אריאל. אני לא אוהבת לדעת את זה. ג'אמפסקר. חזרה, ג'אמפסקר בדרך. ג'אמפסקר. יאללה. על החיים ועל
המוות שיהיה כאן. ביי ביי. אריאל, רוץ. תזכיר לי מתי לפנות. אריאל, אתה זוכר אבל את ההתחלה? היא הכי קלה בעולם. תרוץ אריאל, אתה לא על ספרינט. פנה. רואה אותה עכשיו מאיר. פנה. אני זוכר אריאל. פנה. מה הסיכוי שאני אצליח את זה על הפעם הראשונה? 0.0.0.0. אריאל. עכשיו אני הולכה ישר. פנה כאן. בי. לא. הצלחתי להציל. אריאל, אבל אתה צריך להפיל את הקופסה מהר. אתה צריך להפיל את הקופסה מהר, אוקיי? עם 2 ידיים, אוקיי אריאל? עם 2 ידיים אתה צריך להפיל את הקופסה. כן, אני זוכר. סתובב. אומייגאד אריאל. מה הסיכוי? תרים את הגיוואגי. לא הצלחת. לקפוץ? טייק ראשון, אבל אתה גם לא יכול לקפוץ. טייק ראשון. זה ניסיון ראשון. גדול. יואו. היה לי אולי פנייה לא נכונה, אבל הספקתי לתקן. הנה הפרח. הנה הפרח, אריאל, הנה. יאנו. רגע, הסוף הקלאסי של הצילו. פופי, פלייטיים, פופי's פלייטיים. אנחנו בזמן צילום שלא יודע כי לא שמתי לב. אני גם לא כזה אוהב את החלק הזה. אבל הוא לא כזה. תרים עם יאללה. היא פתחה עיניים, כן? כן. אז חברים, זה היה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. ועד אז, יאללה ביי.